يجي وبوش نسيتي شيخوت هرف سيودا شيو مناخين لي على الشولخان هبوكي למכור ב-500 שקל. כל אחד. מי שרוצה לקנות ב-500 שקל, יכול לקנות. זה רק עכשיו. אחרי ארוחה זה כבר יהיה 501. טוב, מי שרוצה, יכול לקבל. חידה, האם אפשר לקרוא שני אחים באותו שם? ומעשה שהיה כך היה, שנפטר אדם בירושלים שקראו לו צבי, ואהבו אותו אהבת נפש, ויומיים אחר כך נולדה לבת שלו שני תאומים, בן ובת. יש אמרו לקרוא לבן צבי, יש אמרו לקרוא לבת צביה. אז יש לי שאלה ראשונה, האם מותר לקרוא לשני בנים באותו שם? חידה. רמז. מסכת כתובות, רמז פט עמוד ב', עוד לא הגעתם? שם מוזכר רב קשישה, מר קשישה בן רב חסדאי. זה שם שקוראים לילד קשישה. הרי הוא קטן, הוא לא קשיש. רש"י, היו שני אחים. ולאבא, אבא קרא לשניהם מר. אז כדי להבדיל ביניהם, קראו לגדול מר קשישה, ולקטן מר זוטרה. אבל התוספות מקשים. ואומרים שבמסכת אחרת מזכירים מר זוטרא לפני מר קשישא. כלומר, הוא היה יותר מבוגר. תירוץ לתוספות, נכון. מר זוטרא היה יותר מבוגר. הוא נולד כשאבא שלו היה זוטרא. וקשישה יותר צעיר, הוא נולד כשאביו קראו לו קשישה, היה כבר קשיש, קראו לו קשישה. מסקנה, פתרי תשובה, קט"ז, יורה דעה, ששם יש כל מיני עניינים של סגולות, שאין בעיה לקרוא שני אחים באותו שם. עובדה, קראו לזה מר ולזה מר. לא, מר קשישה, מר זוטרה. לא, זה כינויים שהוסיפו אחר כך. ודאי הראשון שנולד לא קראו לו כבר מראש מר קשישה או מר זוטרה. אבל אומר הפתרי תשובה, נמנעים. למה? עין הרע. מה זה עין הרע? קינה. יש אדם, אין לו ילדים, ופה הוא רואה שאפילו שניים באותו שם,
זה מוציא לו את העיניים. שלא בצדק, אבל ככה זה. לא בכמה התחלה, לא יעמוד אדם על כמה את חברו. או, יש לו כמה יפה ולי אין כלום. לכן נמנעו. ושוד דברי מלכיאל, זאת אומרת, עוד סיבה, כי שני האחים התחתנו, ולפעמים יהיו באותו בית. ואשתו של אחד תצעק דרך הדלת, חיים החמוד, בוא אליי חי חמוד. ואח שלו ישמע את זה. אז זה מאוד מביך, הדבר הזה. זה לא נאה. למשל, למה הדבר דומה? שאפשר לקרוא לבן בשם אביו, אבל לא אם זה שם, קידושין, כיבוד הבן, אבל לא אם זה שם מיוחד, כמו אחתרשסט. כי על אבא קוראים דוד, לא קוראים דוד, אם את צועקת דוד, תפסיק עם השטויות שלך. יודעים. אבל אם זה שם נדיר, אז לא. ולכן, אותו שם עלולות להתבלבל אנשים, לא צנוע. אז מה קרה עם האלה שרצו לקרוא לבן צבי ולבת צביה? לא קשיה, כי זה לא אותו שם. אז אין בעיה של עין הרע. אין גם בעיה לקרוא זה, כי קשישה וזוטרה זה רק כינויים. אם כן, אפשר לקרוא לבן צבי ולבת צביה. שוט ציס אליעזר, שכחתי איפה, יש לו תשובה על זה, מותר, מזל טוב. לא, זה השם שלו. אז מה? ושניהם מתגרשים באותו יום וזה הרוג הזה ידעו. תראה, תמיד יכולים להיות שני אנשים עם אותו שם. אז מה? אפילו שניהם מתגרשים באותו יום. אין בעיה. שם שני אין בעיה, כי יש לו שתי שמות, ובמיוחד שלא משתמשים בשם השני. אגב, בתורה אין שם שני. לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים. זה התחילו בראשוני האחרונים. כי רצו על שם סבא זה, סבא זה. רבי שניאור זלמן. סבא כזה, בלעדי, בלעתניה. סבא כזה, סבא כזה. אם לא, אין אידאה לתת שתי שמות. זה אופנה חדשה. וגם על פי רוב, לא קוראים בשני השמות. אף על פי שאני, כשהייתי קטן, אבא שלי קרא לי תמיד בשני השמות. שלום חיים. טוב, בסדר. אין בעיה. מה ידידות מנוחתך? עד שבת המלכה. וכן ארוץ לקראתך, בואי קלה נסוחה. לבוש בגדי חמודות, לדקנר בברכה. ותאכל כל עבודות, לא תעשו מלאכה. הילוכך יהיה בנחת, עונה קרה לשבת, ושינה משובחת, גדת נפש משיבה. איפה כתוב שהשינה משובחת? מה המקור? זה הגיוני.
אבל איפה זה כתוב? שהשינה משובחת. שאלו את השאלה הזאת, את הרב פיינשטיין, לגבי ראש השנה השנה. למה? מה? כי נהגו לא לישון בשבת, בראש השנה. והשנה זה שבת ראש השנה. איי, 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 איי. השיב הרב פיינשטיין, השינה משובחת, זה לא השינה, אלא הלימוד. שנה, שינון, זה הכוונה. הוכחה. השינה משובחת כדת נפש משיבת. מה זה קשור השינה משובחת וכדת נפש משיבת? חידה, זה פסוק. תורת השם תמימה משיבת נפש. וכנפש משיבת, כדת נפש משיבת, זה לא נאמר על השבת, זה לא נאמר על השינה, אלא לימוד. חידה. כל המקדש שביעי כראוי לו, כל שומר שבת כדת מחללו. מה ההבדל בין מקדש שביעי כראוי לו ושומר שבת כדת מחללו? אני רואה שפה שרים זמירות בבקיאות, לא בעיון. מה? אה? עשה ולא תעשה. רגע, מי שמקים רק עשה, מה שני רק לא תעשה. מי שמקים רק עשה, כתוב שכרו הרבה מאוד על פי פועלו. חפץ חיים. יש אדם, הוא לא עושה אף עבירה בשבת. שומר שבת כדת מחללו. אבל הראש שלו בעניין יכול. יש אדם, הוא גם מקדש שביעי, כראוי לו. יום קדוש בראש, שזה מדרגה יותר גבוהה. אבל גם המדרגה הראשונה היא גבוהה. לכן כתוב, שכרו הרבה מאוד על פי פעולו. איש על מחנהו ואיש על דיבור. עד כאן החפץ חיים. עוד כתוב בכל המקדש שביעי. ויקדשוה טהורים ירשוה ויקדשוה במאמר כל אשר עשה. מה זה ויקדשוה במאמר כל אשר עשה? איך? על פי ציווי השם. מה? הוא לא אומר ציווי השם, הוא אומר מאמר כל אשר עשה. מה? ויחול השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוקים לכל אשר עשה. אבל זה מדלגים בקידוש. ויקדשו במאמר כל אשר עשה שהוא מדולג. דחלו הבטנה בערד המצרים. כל דרפינית ויכול, כל עזרי ויבסך. האם בליל פסח הוא את זה? האם בליל פסח בזמן שיש בית מקדש כבר אמרו את זה? לא, למה לא? פסח רק נכון לימוד. אז אי אפשר לומר כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. כך אמר הרב אשר וייס.
דחייה. לפני פסח הוא אמר שהוא רוצה לבוא. אז מדובר על כל אמר, כל יחפין, ואמר את זה לפני פסח, יתה ויכול. כל יצריך, יתה ויבשר. מה נשתנה? ומה נשתנה? מה נשתנה היום? ממה נשתנה שהיה פעם? שאלה פשוטה. מה? השתה אחר. שבכל הלילות, במשנה, שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צלי, שלוק ומבושל. הלילה הזה כולו צלי. וזה לא אומרים היום, אבל יש גם בכיוון הפוך, שאז לא אמרו ועכשיו אומרים, שבכל הלילות אנו יושבים, אנו אוכלים בין יושבים ומצווים, הלילה הזה כולם מצווים. אז תמיד אכלו מצווים. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר ונזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסומים בני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. איך חכמים אלו לא ידעו שהגיע זמן של שחרית? תירוץ בגלל רבי אליעזר. אבל אולי יש תירוצים אחרים. עיין פירוש האגדה שלי בשם הרב סיודה בשם הרב מימון שיש עוד קושיה למה ישבו אצל רבי עקיבא מה אין להם משפחה? מה זה צריך להיות? וגם למה לא נתנו לתלמידים להיכנס? תכננו מרד בר כוכבא ולכן לא נתנו להיכנס, ולכן אטמו את החלונות ולא ידעו שיהיה יום. אמר הרב ציודה הפירוש הזה, יפה, פירוש יפה, לא יודע אם הוא נכון או לא. אבל פה יש לו תשובה אחרת בשם הרב אשר וייס, במנחת אשר על ההגדה. בגלל נוכחותו של רבי אליעזר בן הורקנוס. כי כתוב, היה רבי אליעזר יושב ודורש, ופניו מאירות כאור החמה, וקרנותיו יוצאות כקרנותיו של משה, ואין אדם יודע אם יום ואם לילה. איזו מכה הייתה גם בארץ גושם. רמז, רמב״ם, אבות ה' ד', עשר הניסים, רמז, היו נמצאים אצלם, אומר הרמב״ם בראש המשניות, ולא היו מצערים אותם, קינים, היו קינים, אבל לא הפריעו להם. מה טעם הדבר? אם היו קינים רק במצרים ולא בארץ גושן, היו המצרים אומרים, עוד מעט יגיעו לארץ גושן. זה שום דבר, קורה. לא, היו שם ולא הזיקו. תירוץ אחר. מה?
בכל במכות האחרות היה צורך להפריד בין המצרים והיהודים להראות שמהשם יצא הדבר. אבל בכינים לא היה צורך כזה. עם כל המכות, מה שאתה אומר. פה לא. למה? כי על זה אמרו החרטומים, אצבע אלוהים הוא, היא. רק פה. למה? כי זה נס גם בלי הפרדה. תירוץ שלישי. כדי לעשות כישוף, צריך להיות על האדמה. וכל האדמה הפכה לכינים. לכן הבינו המצרים מעצמם שזה לא על ידי כישוף. אני כבר לא זוכר, איפה כתוב בגמרא? שהיה מחשב והרב הרים אותו. מה? שבעים היו מכשפות. היו 70 מכשפות. אז רבי שמעון בן שטח, לקח 70 תלמידי ישיבות. אמר, תיקחו קד, היה יום גשם. תשימו בקד בגד יבש. כשאני שורק, אתם לובשים את הבגד היבש? כשאני שורק, אתם נכנסים בפנים? כשאני שורק, כל אחד מרים מכשפה, והורג אותה. הוא בא בפנים, אמרו לו המחשפים, אתה רוצה? באתי ללמוד וללמד. אתה תלמד אותנו? מה אתה תלמד? אני שורק פעמיים, ונכנסים פה 70 בחורים יבשים, שתוכלו ליהנות מהם. אמרו, אם אתה עושה את זה, אתה המחשב גדול. נכנסו, הרימו, והרגו אותם. קושיה, איפה בדין, איפה זה בא, גידי בא, הוראת שעה. רמז, מחשב, זה אני ממציא. לפעמים קורה שאני ממציא, חידוש. מה אנחנו לומדים מזה שמחשב, כדי שלא יחשב, צריך להרים אותו מן הארץ? מארץ ישראל, הבנתם? הם רוצים להרים אותנו מארץ ישראל, הערבים. אנחנו צריכים להרים אותם. זה המצאה שלי. היא לא שווה הרבה, אבל כידוע, טוב לו לאדם המצאה שלו מ-90 המצאות של חברו. טוב, מרימים מן הארץ, אז יושב. שאלה אחרונה, מכה שהייתה בה תחיית המתים. הרבה. כי המצרים אמרו, עכשיו יהיה לנו הרבה לאכול. אבל, אומר המדרש רבה, כשרשעים, במה שהבאתי לכם אתם שמחים, ויבוך השם, ויהפוך השם, רוח ים חזק מאוד, רוח מערבית, וישא את ההרבה, מהו? לא נשאר הרבה אחד, אפילו משהו בקדרות ובחביות מלוכות, פרחו והלכו להם. את חיית המתים להרבה. עוד שאלה, גמרנו עם פסח. חידה, איפה כתוב שצפרדע אמר לדוד, אני יותר ממך? פרק שירה בסוף ספר תהילים, עם פירוש שלי, יש פירוש שלו.
פרק שירה. כשדוד גמר תהילים, אמר ריבונו של עולם, כתבתי לך תהילים. מישהו יכול לכתוב דבר כזה. אמרה צפרדע, אני יותר טוב ממך. מי אתה בכלל? למה? אני מסרתי את נפשי. ומוסרת את נפשי. אני מוסרת את נפשי שאוכלו אותי מי שרעב. ומסרתי את נפשי, איפה? במצרים. בתנוריך ומשרותיך נכנסו בפנים. מסרו את הנפש. זה חננה מישל וזריה. פעם ראשונה צריכים למסור את הנפש. אין מקור. למדו מן הצפרדע. מה הצפרדע שלא מצווה מסירות נפש? מסר את הנפש. אנחנו שם מצווים. קל וחר. טוב, עד כאן חידות. מה? אתה רוצה מה? סט, קח סט. מה? למה צריכים כמו חומר מצפרדע? אם יש הלכה כזו, לא צריך שגם מצפרדע יהיה תקדים. אלא איך יכולים לדעת? איך הם יכולים לדעת? כי זה גמרא. מסירות נפש. אבל אז עוד לא נכתבה הגמרא. הגמרא למדה מהם, ולא הם מהגמרא. אבל יש דעת השם אלוקיך בכל נפשך. נו, זה הגמרא דורשת. בכל נפשך ובכל נפשך. אבל אז עוד לא נכתבה הגמרא. אלא אחרי זה הגמרא. מה? אולי אכלו כבר גם כן קצת ארבה. זה התחיל בבטן.